שלום לכולם, שבת שלום. אוש ואמוס אפרנדר, קומו טר, אומה קונברסה, קון אלגין כנו סאבי נאדה, טוטל נטי נאדה. אלה ז'גע פרבוסה ומלום נפעל פרבוסה, מורה ציפי, אהו קרו קונברסר, מה זה נושא נאדה? זהו, נושא נאדה. תבוא פעלה פרה לקלארו קרידו או קרידה, אוש ואמוס טר אומה מיני קונברסה. אגורה, קומו ספאי זה איסו. אינטו, תנקס קולירו אסונטו, תנקס קוליר 4, 5, 6 palabras y montar frases pequeñas para ese alumna o alumno. Y, por ejemplo, yo pegué aquí y comencé con sentimientos. Escribí atsuv. Es muy fácil para ver que atsuv es triste. Y, sameach, sameach, es feliz. Es muy fácil para saber que coes es bravo. Yo también voy a enseñar a ese alumno. Ani. Ani significa yo. Y, אתה, אתה סיגניפיקה ווסה. סו איסו. אני, אהו, אתה ווסה. יבוא קונברסר, ז'ה. ואו קונברסר, אוקיי. אתה כועס, אתה כועס, ווסה את הבראבו. אי, יבוא ז'וגר איסו, אוקיי. אוליה, איסה אקי, אה, לא. לא, סיגניפיקה נאו. טוב, עושה פה ג'רספונדר, קונסה נאו, יוזר, אז קריניאס. טוב, אלה ואיפגר, אולי מפלר. לא, לא. אני שמח. אני שמח. אישה טבעי מוסומה קוברסה. אהו פרגונטה אלי. אתה כועס. אתה כועס. יהיה לפלו? לא, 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 לא. אני שמח. אינטו. איזה וייסר הפרימרה אולה דסי אלומנו. אשר תווי קונברסר דה סנטימנטוס. אוטרו פור אזמפלו. אתה עצוב. אתה עצוב. אלה וייפלר. כן. כן. אני עצוב. אני עצוב. טוב. ז'ה דמוס הפרימרה אולה, קודם אלונו כנוסה ונדה. מה זה לוואי טר קונברסה. פה כנותן קומו, נותן קומו. לשאר אלגי כקר קונברסר נפרימרה אולה, נו קונברסר. תן פורמה פרפזר תודו, תודו. דפרה אשר כל קר פורמה, דפרה אשר פורמה, פרעלין כנוסה ונדה, תרום הקונברסה פקנה. אגורה, איבו דר אלגומס דיקס פורג'יסו, אוליה. אבום, אבום קולוקרנו פפאו, הפורמה דה פמינינו עם מסקולינו. עצוב, עצובה. עצוב, עצובה. יספיקר פרסי אלומנו או אלומנה. אגור, סיבוססתי אלומנה. אמיליור קויזה, קומסר הקונברסה פלנדו, אין פמינינו. אוקיי? תראו מה קונברסה ורדדרה, אין פמינינו. נופה לאפרלה, אתה עצוב, נאו. את עצובה, אי פרפרר, איזה פפאו. את עצובה, את עצובה, אלא ויפלר? לא, לא. אני שמחה, סקולפה, אני שמחה. אגורה, ועושה ז'ה ורון, כתה כי לטרס אין הברייקו, היא פורקאו קולוקסס לטרס. איזה סרט את הוורדת נוסום פראוזר, אפרה ור. פרוקסי סי סי אסי אלונו ואי קונטינואר קונבוסה. אלה ואי פרנדרס לטרס. אלה ואי פרנדרס פלאברס. אי בום פראה לטר אידאה. כאסי אה, אי עין. יאסי צ, אי צדיק. יאסי ו, ו, אבט. אוקיי? קלארו קבוסה סנובן פלאריס ונפרימרה אהולה. מספוקיניו דפוי סוסץ גוארדה נסוס פפי אסקי. אי בוסס אספליקה ניסו. איזה וואי אג'ודה ומויטו איזה אלומנו. אפרנדר הדיפרנציה. פה כתן יובה ויתן יובט. תה א', אי עין. איזה כל איזה פיקה נקווסה. אינטו, תן כפצר דה תודו. אנטס כבוסס קומן סנדרה אולה. פרה אלגן כנו סאבי נאדה. אינטו, איזה פוי. הסגונדה אולה. דה קומו קונברסר. סין סבר. טוטל מנטה נאדה. תודה רבה, שבת שלום ולהתראות.